כולם רצים. תראו את האנשים. תראו את האנשים. תראו. פה נפל הטיל. אימא'לה, מה קורה בסורוקה? טירוף מוחלט. הכל שבור. זה לא אמיתי מה קורה פה. הכל... Да, блядь. Сколько здесь? Ой, бабой. תראו כולם רצים. תראו את האנשים. תראו את האנשים. תראו. פה נפל הטיל. אימא'לה, מה קורה בסורוקה? טירוף מוחלט. הכל שבור. זה לא אמיתי מה קורה פה. הכל שבור. כל סורוקה. כל המיון.